שלום לכם. כספורטאים אנו מותחים את גופנו ואמונתנו אל קצה גבול היכולת, וכתוצאה מתרחשות פציעות. כספורטאים השאלה היא, זה לא אם ניפצע, אלא מתי. והשאלה החשובה ביותר היא, כיצד אנו מתמודדים עם הפציעה? כי הדרך שבה אנו מתמודדים עם הפציעה הינה שעת מבחן שתכתיב מי אלו שהולכים לסבול מהפציעה בצורה כרונית, ועבורם הפציעה הינה דרך לפרישה מהספורט, ולבין אלו שיצאו מהפציעה מחוזקים יותר. בכל פציעה יש שני מרכיבים, כאב וסבל. כאב הינו פיזי, משהו נשבר, נמתח, נקרע, נלחץ, ותחושת הכאב המלווה הינה תגובה פיזיולוגית לנזקים ולחבלות האנטומיות. נזקים אלו כמובן יכולים להתרחש כתוצאה מאירוע חבלתי, טראומה, נפילה, או כתוצאה מנזקים ומאמצים מצטברים, שחיקה, עומסי האימונים ועומסי החיים. לעומת זאת, סבל הינו מנטלי. סבל זה הדאגה, החשש והתסכול הנובע כתוצאה מהכאב והמגבלה בפעילות הספורט בפרט ופגיעה באורח החיים בכלל. כאב כשלעצמו הוא ניטרלי, שמשמעותו הפיזיולוגית עצור, הפסק להתאמן, שני התנהגות, דוק מה צריך להשתנות אם בתפקוד הגוף או במערך האימונים. לעומתו, סבל זה המשמעות שאנו מצמידים לכאב הפיזי. כאב זה נתון, לעומתו סבל בשלב מסוים זה בחירה. מניסיוני האישי, כרץ מרתון וכחירופרקט המתמחה בשיקום וטיפול פציעות ספורט, ההיבט הקשה ביותר שאיתו קשה לנו להתמודד זה לא הפציעה, זה לא הכאב, אלא זה הסבל המנטלי הנגרם מהפציעה. בכל טראומה, משבר או פציעה קיימת תגובה רגשית מנטלית, הסבל והסיפור לאירוע. התגובה הפיזית לאירוע, כמו גם האירוע עצמו, עברה חלפה לה. אך מה שממשיך להתקיים ולקיים את הפציעה, ולרוב באופן לא מודע, זה הזיכרון. זיכרון זה ממשיך להתקיים כהשלכה לסיפור, וממשיך את תחושת הסבל. אז מה הסיפור שלך? אולי אני לא יכול או לא מסוגל? אולי הספורט זה לא בשבילי? אולי אני לא מתאים או בנוי לזה? או אולי אני לא מספיק טוב? סיפורים אלו אימצנו אי שם בילדותנו. כילדים אנו מגיבים לאירועים מתוך מגננה והישרדות, וכהשלכה הסיפורים שאנו מצמידים לאירועים הינם בעלי אותו אופי ומשמעות. קורבן, אני לא טוב, או אולי אני חייב להיות חזק. עבורנו הסיפור הוא אמיתי, והסיפור הוא כמו מתג, כפתור הפעלה, שבכל פעם שאנו מספרים אותו, הוא מפעיל את אותה תגובה נירולוגית, רגשית, פיזית, הגורמת לנו לחוש את תחושתנו לאירוע. גם אם אירוע זה התרחש לפני שנים, הדרך בה חווינו משבר בילדות והסיפור שהצמדנו לאירוע, ימשיך להכתיב את תגובתנו למשברים כבוגרים. זאת צריבה רגשית מנטלית. בעבור רבים, הספורט הינה דרך, ניסיון, להתגבר, להתמודד עם סיפורים אלו. אך הפציעה רק חושפת את הסיפור האמיתי, תסכול, אכזבה, כישלון. אז כיצד משנים את הסיפור? ראשית, יש להכיר בסיפור, שכנראה היה לו תפקיד ביכולתנו לשרוד או להתמודד עם אירועים בעבר. שנית, יש לקבל את החוויה כפי שהיא, ולא להתנגד לה או לנסות לאמץ חשיבה חיובית, כמו אני חזק יותר מהכאב. ושלישית, יש להיות מודע לסיפור, לתסכול ולאכזבה. אנו יכולים לשנות רק את מה שאנו מודעים אליו. היכולת לאמץ ולבחור בסיפור חדש מתאפשרת רק ממקום של מודעות. הכאב הוא נתון שאין לנו עליו שליטה, אך למשמעות ולסיפור שאנו מצמידים לאירוע כן יש לנו שליטה. אז כעת, איזה סיפור הייתם רוצים לאמץ על עצמכם? שהכל אפשרי עבורי? שהשמיים הם הגבול? ואם אין לכם סיפור שכזה, נסו לאמץ סיפור של אלופים. מה לדעתכם היה הסיפור של לנס אמסטרונג שסבל ממחלת הסרטן? על מנת שנוכל להטמיע סיפור חדש, תפיסה חדשה, נדרשים זמן ותרגול.
כי דפוסים עצביים הם כמו שורשים של עץ, נטועים עמוק. זכרו, השאלה היא לא אם תיפול או תיפצע, אלא מה אתה מספר לעצמך בזמן הנפילה. כי בפציעה הסיפור האמיתי נחשף. וזה טוב, כי כעת אנחנו יודעים עם מה אנחנו צריכים להתמודד, כי זה לא רק הכאב הפיזי, ושאולי הגיע הזמן להחליף תקליט.